ערב טוב, אחים יקרים, אחיות יקרות, ערב טוב לכל השומעים אותנו. השתבח שמו לעד, השעון שאנחנו זוכים לבוא, להתחזק, ככה לשמוע קצת דברי תורה, אור שמתקרב לבורא עולם. השתבח שמו לעד, שאוהב אותנו, מדואג לנו. בפרט בימים כאלה שבאמת המצב לא פשוט, ודאי כולם יושבים מתוחים ודואגים ונפחדים מה יהיה, מה קורה, מה הולך, מה יהיה, מה פה, מה שם. שנזכה ככה באמת קצת ככה להיכנס קצת לאור של האמונה, לאור של הביטחון בהשם, של לזכור שהשם אוהב אותנו ודואג לנו. טוב, אז נפתח באיזה חיוך קטן. אז איזה אחד הלך לזה אגם. אחד שלא יודע לשחות, וראה שם איזה איש. אז אמר לו, תגיד אחי, המים פה עמוקים? אתה יודע, אתה מכיר את האגם פה, המים פה עמוקים? למה, אני לא יודע לשחות. אומר לו, כן, שמע, המים פה ממש נמוכים, רדודים, אני יודע ודאות, אל תדאג, המים פה רדודים, הכל בסדר. אומר לו, בדוק, למה, תיזהר, אני לא יודע לשחות, זה לא יהיה פה פדיחות. אומר לו, כן, אל תדאג. המים רדודים. טוב, אותו אחד מוריד חולצה פה, בא להיכנס למים, וואו, מתחיל, מה זה? הוא רואה שמצא לעמוק, מתחיל לטבוע, מה זה? ככה, בקושי מוציא, מתחיל, גורד עצמה חולצה ככה, זה. הוא אומר, תגיד לי, מה, אתה משוגע? זה נמוך, אני לא עומד פה, זה גבוה, כמעט טבעתי. אומר לו, וואלה, תשמע, אני אומר לך באמת, מבטיח לך, לפני כמה דקות היו פה ברווזים, וקושי זה הגיע להם הרגליים. השתבח שם הולד. אשרינו, השתבח שם הולד. טוב. פעם אחת, רבי נחמן סיפר סיפור. ובסיפור היה עיירה. היה איזה עיירה, ו... פתאום, ערב אחד, ככה, באמצע הלילה, הגיעו פורעים לעיירה ובאו, רצו לגנוב דברים ולא עלינו לעשות דברים לא טובים, ובקיצור, התחילו להתפשט על העיירה ולתפוס אנשים ולעשות שם פרעות. והיה אחד שהוא ממש ברח מהבית שלו. אחד שגם הוא היה ידוע שהוא ממש פחדן. ורץ, ברח, אמר, איפה נתחבא? מה אני אעשה? לאיפה אני ארוץ? קיצור, אמר פתאום ככה, הרגליים שלו הכווינו אותו ורץ לכיוון הבית קברות. והוא מוצא את עצמו באמצע הלילה, נכנס ומתחבא מאחורי איזה קבר בבית קברות. טוב, ואז אחרי זה, ככה באמת, מה שנקרא, הפורעים המשיכו בדרכם, והוא חזר וזה, וכל אחד מתחיל לספר מה, איפה הוא התחבא ומה קרה איתו ומה זה. והוא מספר לחברים שלו, כן, וואי, אני התחבאתי, אתה לא יודע איפה הייתי כל הלילה, התחבאתי בבית קברות, מאחורי קבר וזה. אמרו לו, מה? היית בבית קברות כל הלילה? לא פחדת? ועוד אתה, אנחנו יודעים ומכירים אותך, אתה, ברוך השם, יש לך פחדנות. ועוד כל הלילה בבית קברות. הוא אמר להם, מרוב שפחדתי מהפורעים, בכלל לא התעסקתי עם הפחד, לא התעסקתי בכלל עם הפחד של הבית קברות. ואת המשל הזה רבנו סיפר לעניין כל פחד שיש לכל בן אדם. שהרבה פעמים אנחנו מפחדים מכל מיני דברים. מפחדים גם לדוגמה מהחושך, אדם עכשיו הולך בלילה באיזה מקום חשוך, ואיזה הוא כולו מפחד, מה יהיה? או אדם עכשיו הולך, נמצא באיזה יער, הוא מפחד, לא יודע, אולי יקפוץ לי פה איזה שועל, איזה משהו, ו... מפחדים מהרבה דברים, דואגים מכל מיני דברים. לא עלינו מפיגועים, בפרט בתקופה שלנו. מה יהיה, איראן, יפלחו טילים, חיזבאללה, יהיה ככה. שבאמת המצב מפחיד. מצב לא פשוט. בסוף הדבר זה דברים מאוד מאיימים, מאוד מפחידים. ובאמת לא יודעים מה יהיה. כל החוסר ודאות הזאת נורא מפחיד. ורבנו, בעצם במשל הזה מלמד אותנו, שברגע שהאדם, הוא יודע שיש את בורא עולם, הוא בעצם
מה שנקרא, הוא עסוק ב... להיות ירא מבור העולם. כל פחד אחר כבר לא מעניין אותו. עכשיו קודם כל שנבין מה, מה, מה זה לפחד מבור העולם. הרי גם תמיד אנחנו מדברים, בור העולם אוהב אותי, בור העולם רוצה שיהיה לנו רק טוב, ויהיה לנו הכי טוב, ואוהב אותנו, ודואג לנו, אז מה עכשיו לפחד מבור העולם? אז ודאי שזה גם זה עניין בפני עצמו גדול מאוד. אהבה ואירה, יש לנו, היחס שלנו כלפי בורא עולם, הוא בנוי ומורכב מאהבה ואירה. וגם צריך לדעת שגם באירה יש דרגות, והדרגה הכי גבוהה של האירה זה אירת הרוממות, שבסוף אירת הרוממות זה בעצם אפשר לומר פחד מהשם, לא כי אני פחד שהשם יעניש אותי, או לא כי אני פחד שהשם יעשה לי משהו. זה כמו כזה, בורא עולם הוא כזה עצום, כזה גדול, כזה נשגב, ומעורר השראה, וכמו כזה, וואו. לא פחד כזה שיוע, מה יעשו לו עכשיו, מה, בואו להם תן לי פה איזה אחת, חס ושלום. זה עירה של גדלות, שזה מאוד גם, בעצם זה מאוד קשור לעניין של האמונה. שברגע שאדם יודע, יש בורא לעולם. יש בורא לעולם! יש פה מנהיג לבירה, שהוא עושה פה את הכל. ואם בורא עולם לא יחליט שיקרה א' ב' ג', אז לא יקרה א' ב' ג'. ואנחנו באמת, כמה שאנחנו כל הזמן מנסים לדבר על אמונה, ואנחנו בעצמנו כל הזמן מתחזקים באמונה, ואני כל אחד אין, באמת, אנחנו מדברים כל הזמן על החשיבות של האמונה, וכמה שזה הכי חשוב, וכל הזמן, בפרט, חדש, בפרט בימים כאלה. וככל שעובר השבועות ועוד יום, אנחנו עוד יותר מתקרבים לחשיבות ולצורך באמונה. אנחנו צריכים לדעת. נזכיר את זה שכבר הזכרנו את זה, ואנחנו נזכיר את זה עוד פעם. הצדיקים כבר אמרו לנו, בתקופה האחרונה, לפני שבוע משיח צדקנו, שבוע היום ברחמים אמן, אבל ממש, זה מורגש לכולם שאנחנו בימים לא פשוטים, בימים לא רגילים, ימים מאוד מיוחדים, מאוד גבוהים, ממש ימים, שתראה דעת, הצדיקים אומרים שזה ימים שהם מאוד מאוד מסוגלים, באמת מסוגלים לגאולה, כי פשוטו מסוגלים לגאולה, מה שאנחנו כבר אלפי שנים מחכים, הימים שאנו עכשיו הם באמת מסוגלים לרגעים האלה. ודווקא בימים האלה, ככה הצדיקים אמרו לנו, שיהיה צורך גדול באמונה, כי כתוב שמעט אנשים יחזיקו באמונה, וכתוב, גמרא מסכת סוטה מדברת שם, על הרבה דברים שיקרו, הרבה דברים שיקרו במה שנקרא בימים, באחרית הימים. והגמרא ככה מסכמת במשפט אחד, ואין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. ואנחנו צריכים לדעת. באמת, אני מאמין שרוב השומעים פה, שומעים הרבה חדשות ורואים בטלוויזיה חדשות וברדיו וכל אחד באמצעי תקשורת שלו. בחדשות כל מה שומעים, יהיה ככה וככה ותחזיות כאלה ויהיה ככה ויהיה ככה ויהיה ככה. זה הרבה דברים שגורמים לפחד. אנחנו צריכים להתחיל לשמוע חדשות, חדשות אמיתיות. מה זה החדשות האמיתיות? החדשות האמיתיות זה מה בורא עולם אומר לנו. כי צריך לדעת. מחילה מכבוד כל החזאים וכל התקשורת וכל האנשים שבאמת עושים עבודות חשובות ודואגים לעם ישראל ורוצים שיהיה רק טוב. אבל בסופו של דבר, הם לא מחליטים מה יהיה. וגם איראן לא מחליטים מה יהיה, וגם אמריקה לא מחליטים מה יהיה. ושום עם ומדינה, וגם במדינה שלנו, הראשי המדינה ובצבא, הם לא מחליטים מה יקרה. ממש לא מחליטים מה יקרה. יש פה מישהו אחד שמחליט מה יהיה. אז נכון, אנחנו נוקטים בכל האמצעי ההשתדלות ומנסים, אבל צריך לזכור שהכל זה בגדר, אם יהיה אנחנו נעשה. אבל מה באמת יהיה זה רק בורא עולם מחליט? מה יהיה זה רק בורא עולם יודע? וצריך לדעת שאנחנו יכולים להכתיב לעצמנו מה יקרה לפי המחשבות שלנו ולפי האמונה שלנו. כי אם אנחנו נזכור שבורא עולם הוא טוב, בורא עולם אוהב אותנו, וכמו שאנחנו תמיד אומרים, נזכור מה זה אמונה, אמונה זה לדעת. השם יתברך תמיד אוהב אותי, ותמיד יהיה לי רק טוב, ויהיה לי עוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב. ואנחנו צריכים להכתיב את החדשות. זה החדשות. מה החדשות? בורא עולם טוב. יהיה טוב ורק טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב.
מה אמרו בחדשות? מה אמרו בחדשות? שהשם ברוך אוהב אותנו, ויהיה לנו רק טוב, ויהיה לנו עוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב. וזה לא כרגע לא מעניין אותי מה נראה החזאי, מה נראה החזאים, ומה נראה שמה הולך... אנחנו לא יודעים כלום. אנחנו לא יודעים כלום, אנחנו יודעים משהו אחד. שיש מנהיג לבירה, יש בורא עולם, והוא אוהב אותנו. ונכון שגם בעבר קרו דברים שלא תמיד מראים את, מה שנקרא, שרואים בחוש את האהבה של השם ואת גילוי פניו, אבל אנחנו צריכים לדעת שהאמונה לא משתנית, וגם כשעוברים דברים, האמונה נשארת אותה אמונה. אלא מה זה אמונה? מה זה אמונה? אמונה זה לא מבינים, אני לא מבין. לא תמיד אפשר להבין למה הכל טוב, אבל צריך לדעת שהשם עושה רק טוב. ואם אנחנו נרגיל את עצמנו, כל אחד באופן פרטי, וכעם באופן כללי, לחשוב את המחשבות הטובות האלה, שיהיה טוב, ויהיה רק טוב, ויש לנו בורא עולם שמנהיג אותנו, ואוהב אותנו, ותמיד אוהב אותנו, לא משנה מה אנחנו עושים, זה באמת יכול להשפיע על המצב, צריך לדעת. אחים יקרים ואהובים, ממש זה יכול להשפיע על המצב, כי רבנו בחיי הוא כותב בספר חובת הלבבות, בשער הביטחון, שיש שתי אפשרויות, יש אפשרות אחת, שאדם בוטח בשם. ואם אדם בוטח בשם, אז הבוטח באדוני, חסד יסובבנו. כי פשוטו מי שבוטח בשם, שפירושו שאומר, הוא יודע שהשם מנהיג אותו, והכל באדם של השם, והשם דואג לו ואוהב אותו, הכל יהיה טוב. אבל אם הוא לא בוטח בשם, באופן טבעי וישיר, הוא בוטח בזולתו. אין דבר כזה קו האמצע. אדם או שהוא בוטח בשם, או שהוא בוטח במה שהוא רואה על פי עיניו. על פי ראות עיניו, הוא רואה בטבע, באמריקה, בפה, בהרבה דברים שיהיה, ויהיה ככה ויהיה ככה. וברגע שאדם מסיר ביטחונו מהשם ופונה לזולתו, בורא עולם בכורה אומר, מתוק שלי, אני אוהב אותך. ואני תמיד אני אוהב אותך. אבל כך בראתי בעולם שיש בחירה. וברגע שאתה בוחר לעזוב אותי, חלק נכבד מההשגרה שלי עוזבת אותך, ואתה ניתן להיות בידי הטבע. ואז כשאדם שם את עצמו בידי הטבע, אז זה לא מומלץ בכלל. כי באמת הטבע מסוכן. יש איראן, יש טילים, יש גדבאמים, יש... לא רוצים פה לעשות הפחלות שלום, אבל יש הרבה אמצעים לא נעימים. ואנחנו לא רוצים. אנחנו רוצים להחזיק באמונה של הדת, בורא עולם, אתה עושה את הכל. אתה מנהיג את העולם, ואתה מחליט מה יהיה. ואם אנחנו איתך, אנחנו לא פוחדים. חיים פה ומאושרים ויודעים, אנחנו הכי שמורים בעולם. כי צריך לדעת שהכיפה ברזל הכי חזקה זה האמונה. כי זה האמת. צריך לדעת, העולם פה הוא בידיים של בורא עולם. הוא בידיים של בורא עולם. זה פשוט מאוד, אבל מה? אנחנו כל היום שומעים חדשות. ככה יהיה, ככה יהיה, ככה יהיה, ככה יהיה, ככה. זה בלתי אפשרי להאמין ככה. זה בלתי אפשרי. זה היצר המכניס לנו הפחדות מכל כיוון. כל שנייה, כל היום, לא יודע כל כמה דקות, יש מבזק חדשות, אבל... כל כמה דקות מזק חדשות, אמרו ככה, אמרו שיהיה ככה, תהיה לעשות ככה, לא יהיה חשמל, כן יהיה חשמל, לא יהיה מים, כן יהיה מים, לא יהיה פה, כן יהיה פה. הרבה, ואז מה נעשה, נלך ככה. והדברים האלה, אי אפשר לחיות ככה. ודאי לא להאמין שאפשר, אי אפשר להאמין ככה. אבל בשבילנו, אנחנו צריכים לדעת, האדם שרוצה להישאר נורמלי ושפוי, חייבים בפרט, עכשיו כל יום, זה אנחנו רוצים לדעת שהניסיונות שאנחנו עוברים היום באמונה, כל יום שעובר זה כמו המון שנים של פעם של הניסיונות שאנחנו חווים באמונה, כל רגע וככה. ואנחנו צריכים, לכן כמה זה חשוב, ממש, אנחנו צריכים להחליף את התקשורת שלנו, במקום תקשורת של חדשות, מה יהיה, מה יקרה, תקשורת של אמונה, השם אוהב אותנו, השם מנהיג את העולם, אנחנו בעולם של בורא עולם, השם דואג לנו, ויהיה רק טוב, ובאמת, החצי שעה פה עכשיו זה לא מה שישנה אותנו, אבל חשוב מאוד שנדע, חשוב מאוד שכל אחד יחליט לעצמו, אין, אני רוצה להישאר מאמין. אני רוצה להיות מאלה שיחזיקו באמונה, מאלה שישארו שפויים, ישארו עם שלום בית, ישארו עם ילדים שמחים, ישארו יציבים, ישארו איתנים, ישארו בריאים בנפשם, למרות כל מה שאנחנו עוברים. ישארו חיים, ישארו אופטימיים. וזה רק בכוח האמונה. זה רק בכוח האמונה. ואיך נזכה לאמונה? אז צריך לזכור, אמונה לא באה לבד. אין איזה כפתור שלוחצים ומגיע אמונה. אמונה צריך לעבוד על אמונה. לעבוד על אמונה, להתפלל על אמונה, ללמוד אמונה, וכל הזמן, ולשמוע אמונה. לכן, בפרט עכשיו, ימים כאלה, מי שמסוגל ללמוד, אז קודם כל אנחנו נזכיר לספר פה ככה, תזכור, יש את הספר בגן האמונה.
בגן האמונה המבואר. באמת הספר הזה שהוא הציל מיליוני אנשים וקירב אותם לחיות באמונה אמיתית. כל אחד שיש לו את זה, שיתחיל לקבוע לו קביעות לימוד כל יום חצי שעה, לפחות חצי שעה ביום ללמוד את הספר. הוא יראה, הספר הזה יכניס בו חוסן ותקווה ושמחה וחיות ורצונות טובים. יקרוא כל יום את הספר. מי שעכשיו לא בנוי לספר כזה, יש את החוברת שמחת חיים. חוברת שמחת חיים שזה כמו תקציר של כל האמונה, מומלץ מאוד. את שתי הספרים האלה אפשר להזמין בטלפון 052-224-0696. 052-224-0696. להתקשר ולהזמין עוד היום, יגיע עד אליך, עד אלינו הביתה. ומי שלא בנוי עכשיו ולא מסוגל עכשיו להתחיל לקרוא וללמוד, אז הכל בסדר. לכל דבר יש פתרון. אז קודם כל שישמע הרבה שיעורים של אמונה, שיכנס פה לאתר ויחפש שיעורים של אמונה והתחזקות, ובאמת כל הזמן יחזק את עצמו באמונה. ועוד אפשרות, יש קו טלפון. מתקשרים למספר הזה, ויש שם המון שיעורים באמונה. פשוט לשמוע שיעורים ולקבל אמונה. במספר 026-444-250. 026-444-250. אמרנו את זה עכשיו באמצע כי שלא נשכח, כי באמת צריך לדעת שזה חשוב, זה חשוב. שאדם עכשיו ברגעים האלו, בימים האלה שאנחנו עוברים מה שעוברים, לא יעזוב את האמונה, יחבר את עצמו בכל דרך אפשרית לכוח של האמונה, ויתחזק באמונה, וידבר בורא עולם, בורא עולם, תן לי אמונה, בורא עולם, זכה אותי להאמין בך, בורא עולם, זכה אותי להאמין שאתה שומר עליי, זכה אותי להאמין שאתה אוהב אותי, שאתה איתנו, שאתה לא עוזב אותנו לרגע. נזכור את זה כל הזמן. עכשיו, עוד נקודה מאוד חשובה. הרי, בואו ננסה רגע, נזכר כמה חודשים אחורה. ערב פסח, שהיינו בדיוק במצב די דומה. היה את האיום האיראנים, שהם ירו טילים, ובאמת הם קיימו את האיום שלהם וירו טילים. מישהו זוכר מה קרה אז? מישהו זוכר איזה ניסים היה אז? או שכבר שערכנו אותם בכל המערבולת של החיים? איזה ניסים מופלאים חווינו? ממש אמרו המדענים שם אמרו שזה ממש ניסים כמו קריאת ים סוף. משהו מעל הטבע, כל הטילים שיערו. אני לא זוכר את הכמויות, את המספרים, אבל היה כמויות אדירות של טילים, מסוכנים, ענקיים ועצומים. שאם חס ושלום היה פגיעה קטנה, זה היה עושה נזק אדיר. ואפס אחוז פגיעות! מתוך הכל המאות, אם אני לא טועה שזרקו, אפס אחוז פגיעות! משהו לא הגיוני! לא הגיוני בדרך הטבע! ומה בורא עולם אמרה לנו? אני איתכם! אני שומר עליכם! הנה, תראו מה זה, איזה שמירה, מה זה! איפה יש דבר כזה? איזה שמירה, מה זה? מואה! אבל מה, אנחנו שוכחים את זה. טוב, אז באותו רגע צמחנו, רק עדנו, עודנו לשם, וזהו, ממשיכים בשגרת החיים ושוכחים. הרי אנחנו יהודים, מי ששם לב, אנחנו כל הזמן, כל החיים, סובבים, אנחנו זכר ליציאת מצרים. יש לנו הרבה מצוות, בשבתות וחגים, שאנחנו אומרים בתפילה, זכר ליציאת מצרים. אנחנו הרבה פעמים צריכים לזכור את יציאת מצרים. מה העניין לזכור את יציאת מצרים? למה צריך כל פעם להזכיר את זה? בסדר, היה יציאת מצרים, ברוך השם, היה מה שהיה. אז לא המשכנו הלאה, כאילו מה, למה צריך כל פעם להזכיר את זה? אז למה צריך לזכור את זה? שנזכור את הניסים שבורא העולם עשה לנו. שנזכור את הניסים המופלאים שבורא העולם עשה לנו אז, לא נשכח אותם. ויותר לדעת שזה יסוד לחיים. שאדם צריך כל הזמן לספר נפלאותיו, כל הזמן, כן, הודו להשם. לזכור כל הזמן את הניסים שהשם דרך עושה לנו, כל אחד באופן פרטי, ובפרט עכשיו באופן כללי, באופן לאומי שעכשיו עם ישראל עובר, ואת כל הניסים שבעולם עשה איתנו, ואני מדבר רק על רק מה שהיה עכשיו, לאחרונה, ונזכר בניסים האלה שבעולם אמר לנו, אל תדאגו, אני איתכם, אני אוהב אתכם, אני שומר עליכם. ושוב אני מזכיר, נכון שאדם יכול עכשיו לחשוב, מה זה אהבה, זה שמירה, תראה מה עם ישראל עוברים, נכון, היה ניסים, אבל גם אנחנו עוברים הרבה צרות, הרבה קשיים, הרבה דברים לא נעימים. אז נכון, לא הכל אפשר להסביר לפי השכל, להסביר מה טוב, מה לא טוב, אנחנו לא יכולים להסביר. בוודאי יש מציאות לא נעימות, יש הסתר פנים. אבל צריך לדעת שעל פי האמונה, השם ברוך הוא אוהב אותנו תמיד, והאמונה לא משתנית.
אלא מה? וגם בורא עולם מראה לנו, הנה, כשאני רוצה, זה עזר, זה מחזק את זה, שהכל באדם של בורא עולם. שבורא עולם רוצה להעריף עלינו אהבה, וגילוי של אהבה, גילוי פנים, אז הוא עושה את השמירות הכי מדויקות והכי לא הגיוניות. ואם בורא עולם רוצה קצת לעורר אותנו בדרך של דינים, אז בכזאת קצת פשטות, השם ישמור מה שעברנו. שגם זה כמובן הרבה רק לטובתנו בשביל לעורר אותנו ולקרב אותנו כמובן. אבל הנקודה היא כזאת שצריך לזכור באמת כל הזמן, קודם כל לזכור את הניסים. לזכור את הניסים שבורא עולם עשה איתנו. שבורא עולם עשה איתנו ושבורא עולם עושה איתנו כל הזמן וכל רגע ועדיין יש ניסים. וברגע שאדם נזכר ויזכיר לעצמו את האירועים האלה שהיו, זה יכניס בו תקווה. אה טוב, בסדר, הנה ראינו מה היה השם שמר עלינו, השם אוהב אותנו, השם דואג לנו. ולכן באמת, גם שאנחנו חוזרים על המשפטים האלה וחוזרים כל הזמן, כי זה חשוב שנכניס לנו למוח, נכניס לנו למוח, בורא עולם איתנו, בורא עולם אוהב אותנו, הוא מנהיג את העולם, אף אחד לא יכול להחליט מה יהיה, וגם איראן ירצו לעשות מה שהם רוצים, הם יכולים לעשות מה שהם רוצים. אם בורא עולם לא רוצה שזה יקרה, זה לא יקרה. זה לא יקרה! כי בורא עולם מחליט. ואנחנו יכולים פה בעצם, צריך לדעת, אם אנחנו נחזיק באמונה, אז הכוח השמירה הכי גדול יורף עלינו. ואם אנחנו באמת כל הזמן מקשיבים לתקשורת וסומכים על התקשורת, אז בורא עולם לכאורה, כי הוא ברא את העולם מבחירה, וזה עיקר הבחירה, להאמין או לא להאמין. ברגע שאדם בוחר לא להאמין, אז בורא עולם לכאורה אומר, מה נעשה? אתה כאילו בורא ממני, אתה יוצא מהכיפת ברזל שלי. וככל שאנחנו יותר נכניס את עצמנו לתוך האמונה, אנחנו בעצם מכניסים את עצמנו לתוך הכיפת ברזל, לתוך השמירה הכי גדולה בעולם. ובאמת זה חשוב מאוד, באמת כל מה לזכור את זה. תחזק באמונה כל הזמן, לזכור אנחנו באדם של בורא עולם שאוהב אותנו, ויהיה רק טוב, עוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, וכל אחד יחזק את עצמו באמונה. ועכשיו נקרא פה איזה קטע קטן, מאוד מאוד מחזק, מרבי חיים וולוז'ין, אחד הצדיקים הגדולים ביותר, שחי לפני כמה דורות, והוא כתב ספר מאוד מפורסם, נפש החיים. ובספר הזה, רבנו רבי חיים וולוז'ין, נקרא את לשונו הקדושה והתאורה, הוא כתב סגולה, גדולה ונפלאה, לכל צרה להינצל מכל רע, ושלא יוכל לשלוט בו שום כוח שבעולם, ומה הסגולה. יקבע בלבו ולאמור. אז זה הסגולה. ובאמת הוא עניין גדול וסגולה נפלאה להסיר ולבטל מעליו כל דינין ורצונות אחרים שלא יוכלו לשלוט בו. זאת אומרת, אומר פה רבי, כן, נסביר טיפה את דבריו, אומר פה שמי שהולך, מי שילך ויקבע בלבו וילך עם מה שאנחנו הולכים להגיד עכשיו, הוא מסיר ומטה מעליו כל דינים, כל דין שיש עליו, וכל שיש איזה גזר דין, אפשר לבטא את הגזר דין הזה. יש רצונות אחרים, איראן רוצים לעשות לך משהו, רוצים לראות עלינו טילים, חיזבאללה רוצים לראות כתב"מים, לא יוכלו לשלוט בו, ולא יעשו שום רושם כלל. ואיך מבטלים את הכוחות האלה? כשהאדם קובע בליבו לאמור, הלא, השם הוא האלוקים האמיתי, ואין עוד מלבדו יתברך שום כוח בעולם, וכל העולם עוד כלל, והכל מלא רק אחדותו הפשוט יתברך שמו. כן, אז ברגע שאדם מכניס את זה, והעיקר זה כמובן להכניס את זה ללב, להכניס את הדעת הזאת ללב, שמה להכניס ללב? עוד פעם נגיד שאדם יודע שהשם הוא האלוקים, מה זה אומר? השם הוא האלוקים האמיתי ואין לו מלבדו יתברך שום כוח בעולם. אין. לצעיר הדעת, יש פה מנהיג אחד לעולם, יש מנהיג אחד לבירה, זה בורא עולם, והוא עושה פה הכל, ואין. אין, פשוט אין שום כוח שיכול לעשות לנו, לעשות שום דבר. אין, איראן אין להם כוח. אין להם החלטה. אם בורא עולם לא רוצה, הם לא יכולים לעשות כלום. הם יכולים לבלבל את המוח כמה שהם רוצים. אם השם יתברך לא נותן תביא, אין. אז אין אישור. אז אין להם ויזה. אין להם ויזה. לא משנה מה הם רוצים, אין להם ויזה. וברגע שאדם יודע את זה, מה שנקרא, מבטל אותם, הם כלום.
מבטל להם את הכוח. אבל ברגע שאדם אומר, יש פה איראן, יש פה איראן, יש להם טילים, כאלה וכאלה. אז בעצם הוא נותן להם את הקיום. כי הוא לוקח בעצם את ההשגחה של השם אליהם. הוא חי בטבע. ולכן ברגע שאדם באמת מאמין בזה שהכל זה בורא עולם, הוא מסתכל עליהם ואומר, אנחנו לא מפחדים. למה מי אתם? למה מה אתם חושבים שאתם יכולים לעשות בכלל? אתם מציאות? אתם לא מציאות! אתם לא מציאות! אתם כלום! תבלבלו את המוח כמה שאתם רוצים, לא אכפת לנו. יש לנו בורא עולם, שהוא מחליט מה יהיה. הוא מחליט מה יהיה! תמשיכו להגיד מה שאתם רוצים, אתם פשוט לא מעניינים לנו את הסבתא. לא אכפת לנו מכם כלום. כי יש בורא עולם, והוא מחליט מה יהיה פה, והוא אבא שלנו. שתבח שמולד בורא עולם, אבא שלנו, שאוהב אותנו, ורוצה רק בטובתנו, ורוצה לגאול אותנו, ורוצה שיהיה לנו רק טוב, ונחיה פה באהבה ובשמחה. זה בורא עולם! ואנחנו צריכים להכניס את זה ללב, את הידיעות האלה חזק, להכניס אותם טוב, טוב ללב. הכל זה בורא עולם. ברגע שאדם חי את המשפטים האלה, הוא מבטל בליבו ביטול גמור, ואינו משגיח כלל על שום כוח. אין פה שום דבר. או אתה רואה פה איזה כוח אחר, אתה מבטל אותו. אתה אומר, הוא לא כוח, זה לא מציאות, הוא כלום, הוא לא מחליט כלום. כן? ואינו משגיח כלל על שום כוח ורצון בעולם, הוא משעבד ומדבק תואר מחשבתו רק לאדון יחיד ברוך הוא. ברגע שאדם חי את זה, כן יספיק הוא יתברך בעדו, שממילא יתבטלו מעליו כל הכוחות והרצונות שבעולם, שלא יוכלו לפעול לו שום דבר כלל. צריך לדעת את זה. טוב, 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 טוב. אין, ברגע שהאדם באמת, אנחנו נחיה את זה, נחיה את, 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 את האמונה הזאת, שזו האמת של החיים, ונחיה את זה, אבל בלב, אין פה חוץ מבורא עולם כלום. נכון, זה דברים שזה לא בשנייה אחת, אבל אנחנו רואים פה מציאות, רואים פה דברים, כי זה הניסיון, זה כל הבחירה. העולם זה מלשון נעלם, האמונה היא נעלמת, הכוח של הבורא, הכוח העליון הוא נעלם פה במציאות. הנה, רואים טבע, יש, עושים ככה, קורה ככה, יש פה, יש טילים, יש מלחמות, יש עניינים, הרבה דברים שהם לכאורה, אפשר לחיות פה, לכאורה, חס שלום, חס שלום, חס שלום, כאילו בלי בורא עולם מצוין, חס שלום, כן? כאילו הכל מתנהל, הכל מתנהל כשורה, הכל, לא צריך פה איזה בורא עולם, חס שלום, חס שלום, חס שלום. אבל צריך לדעת, זה הניסיון. להאמין או לא להאמין. לבחור להאמין שאין פה כלום חוץ מבורא עולם. ויש רק את השם יתברך שאוהב אותנו ושומר עלינו. שתבח שמך לאד אבא שאתה אוהב אותנו, תודה להשם שבחרת בנו, אתה אוהב אותנו. ותראה לדעת שבורא עולם רוצה שיהיה רק טוב, בורא עולם רוצה שיהיה רק טוב. ומה שאומר לנו פה רבי חיים מוולוז'ין, שברגע שהאדם חי את זה, זהו. הוא מבטל שום כוח, אין, אי אפשר לפגוע בו, אי אפשר להזיק לו. וככל שקודם כל כל אחד באופן פרטי, שיחיה את זה, אין עוד מלבדו, יש בורא לעולם. הוא מוגן, הוא צריך לדעת, הוא מוגן הרמטית, לא משנה, הוא יכול לעמוד עכשיו בגבול, הוא מוגן. הוא שמור יותר מכולם. כי האמונה זה מגנים, זה שכפצים שאין, אין כאלה בעולם. הוא מוגן יותר מכולם, זה א' כל. ואנחנו לא מספקים בזה, אנחנו לא דואגים לעצמנו, אנחנו רוצים שכל עם ישראלים מוגנים. כל יהודי ויהודי חשוב לנו, אין דבר כזה, מה, כולנו אחים. כולנו, אין דבר כזה, אני או הוא, אנחנו אותו דבר, אנחנו ביחד. לכן אנחנו רוצים שכל עם ישראל נחיה את זה. שכל עם ישראל, צריכים להאמין, אין מה לעשות. בוא נגיד ככה, זו האמת, זו האמת. אנחנו אוהבים את כולם, מעריכים את כולם, אבל זה בסוף כוח השמירה. זה כוח השמירה ששמור לנו את כל עם ישראל, את כל החיילים, את כל הפצועים, את כל החטופים. זה הכוח שבאמת, באמת, באמת יכול לשמור את כולם. הכוח של האמונה. ולכן קודם כל, כל אחד צריך באופן פרטי לחזק את עצמו באמונה. שוב, כמו שאמרנו, להזמין את הספרים, וכל אחד יש חובת הלבוש של הרב ביטחון, אבל זה מה שאמרנו, הגן האמונה והשמחת חיים של הרב שלום ארוך, שזה דברים שמתאימים לדור שלנו, בדיוק מדברים על המצב. כדאי מאוד ללמוד אותם ולהתפעל לקיים אותם. ודבר שני, לזכור בניסים שעברנו, שאנחנו עוברים כל רגע ורגע, באמת לזכור את זה, שאנחנו באמת בעליים טובות, ושלא נהיה כפויי טובה. ובאמת שנחזיק את עצמנו בתוך ההשגחה, בתוך הכיפת ברזל הכי חזקה שיש. וכמובן הדבר
מאוד עוד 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 יותר חשוב, מאוד חשוב גם כן, זה פשוט לא לשכוח להתפלל על עם ישראל. צריך לדעת, בורא עולם יעשה ניסים, ודאי יעשה ניסים, יעשה לנו ניסים, 100%. אבל ככה בורא עולם ברא שגם צריך שהניסים יעבורו בכוח התפילה. אנחנו צריכים למשור אותם בצורה יותר טובה על ידי התפילות שלנו. ולכן חשוב מאוד שכל אחד יתפלל קודם כל על עצמו, שיהיה לו אמונה שלמה, שיבטח בהשם ויאמין בהשם. ושכל עם ישראל יזכו לאמונה שלמה, וכל עם ישראל יזכו להאמין בהשם ולבטוח בהשם. ולדעת שהשם אוהב אותם, והשם שמח בהם, ולא משנה מי כל אחד מה המצב הוא, השם אוהב אותו. וגם שכפשוטו בורא עולם ישמור לנו על כל החיילים, ועכשיו זה כבר לא רק חיילים, זה... היום, עכשיו מה שנקרא, בדרך הטבע, כל המקום זה כבר מסוכן. השם ישמור מה שקרה היום בבוקר בחולון, שזה השם יהיה לנו לשמוע את כל הנפתחים, ולפרט הפצועים, ו... אין, זה לא, זה כבר, מה שנקרא, לא בשביל להפריד, אבל זה פוגש לנו בכל מקום. כבר אין הבדל בין הגבול. לספר, אין הבדל בין הגבול לתוך העיר כבר, זה הכל אותו דבר כבר. השם ישמור אותנו. ולכן באמת, מה שנקרא, לא נשאר לנו אלא לסמוך על אבינו שבשמיים. באמת, להתפלל שם כל עם ישראל, קודם כל שבאמת השם ישמור אותנו. ימשיך לשמור אותנו. שישמור את כל החיילים, ובאמת, להשקיע בזה תפילות. והעיקר הזה אבל, שכל עם ישראל יהיה לנו אמונה. כי לדעת שהאמונה זה השמירה, הכי טובה בעולם, זה תעודת ביטוח הכי טובה שיש. וזה גם לא רק זה, זה שמירה מכל דבר, זה לא רק מזה, אדם יכול להיות, נגיד, לא יודע, הוא מוגן ממך, אבל אם בסוף חס שלום הוא נפטר ממחלה, חס שלום, הוא נפטר מתאונת דרכים חס שלום, או פתאום קורה לו משהו אחר. אמונה זה כוח, זה איש אמונת רב ברכות, אמונה זה כל הברכות שבעולם, זה לא רק מפני האויבים שלנו. אמונה זה כוח הגנה מכל דבר בעולם, מכל פגע, מכל דבר. מכל מחלה, מכל חס שלום, כל דבר. ובנוסף זה התכלית שבשלה באנו לעולם. אלא מה? בורא עולם פשוט, בורא עולם רוצה לעזור לנו. ומה שנקרא, רואה שלפעמים אין ברירה. שהכל הולך כשורה, הכל הולך טוב, אז אנחנו שוכחים את בורא עולם. בורא עולם רוצה להגיד לנו, אתם שוכחים אותי. אתם שוכחים את התכלית שלכם. אתם שוכחים שאני אוהב אתכם, אתם שוכחים שאני קיים פה. משזה לפעמים אנחנו צריכים, מה שנקרא, להתעורר עם קצת מכות. אבל בסוף, שלא גם כשיש מכות, אז נצפס במכות. נזכור, יש פה מסר! הרי בורא עולם לא סתם נותן לנו מכות עם מקל. אנחנו צריכים לזכור שהמקל הזה מחזיק מישהו למעלה, שהוא אומר, אני אוהב אתכם. אתם שוכחים אותי. אני פה, דברו איתי. למה אתם חיים לבד? למה אתם סתם עושים עצמכם סבל? הרי בינינו גם לפני כל המלחמה. רוב העולם היום חי בסבל, רוב האנשים היום לוקחים כדורים נגד עצבות, לוקחים כדורים נגד דיכאון, ומי שלא מעשנים, או משתמשים בכל מיני דברים, וכל היום מחפשים איך לשמח את עצמם. כי רוב האנשים, גם לפני שכל מה שהתחיל בשביל לאוקטובר, לפני הכל, אנשים לא חיים פה בשמחה בעולם הזה. כל העולם הזה סבל ויסורים. כי בלי האמונה, בלי שאדם חיים בו עולם, הוא סובל. מציאות, זה מציאות, זה לא עכשיו... עובדות, או שיחות, או רעיונות, או דרשות, זה מציאות בשטח. רוב העולם, תעבור אחד-אחד, עוד לפני מה שעברנו מתחילת המלחמה, אנשים חיו בסבל, חיו בייסורים. כי בלי האמונה, אדם חי פה בסבל. ובורא עולם, הוא לא נהנה שאנחנו סובלים פה. אז הוא רוצה כבר, תאמינו בי. יש לכם אפשרות לחיות בגן עדן. אני יכול להגיד לכם, מי שחי באמונה, הוא חי בגן עדן. חי בגן עדן, לא משנה מה עובר, יש לו כסף, אין לו כסף. הוא חי בגן עדן, יש לו זה, מה שעובר עליו, הוא עם בורא עולם. תודה לשם, הכל טוב. הכל טוב, באופן פרטי הכל טוב. אנחנו כואבים את הצער של עם ישראל, מאוד כואבים, לא יכולים להיות רגועים, אבל מי שחי באמונה, החיים שלו גן עדן, החיים שלו תותים. לא משנה מה קורה לו, החיים שלו תותים. וזה מה שבורא עולם רוצה, שאנחנו כולנו נחיה פה באמונה. שיהיה לנו כבר חיים טובים, שנפסיק לשנוא אחד את השני, שנאהב אחד את השני. נחיה פה באהבה, באחדות. איזה צער זה כל המחלוקות האלה. איזה צער. בורא עולם רוצה שנחיה פה כבר ביחד. בשלום, באהבה אמיתית, באמת. ולכן, ותראה שזה אפשר רק בכוח האמונה. רק בכוח האמונה אפשר באמת לזכות לזה. לזכות לאהבה הזאת, לאחדות. שזה מה שהביא אותנו לגאולה השלמה. ולכן באמת, באמת חשוב מאוד, באמת. באמת חשוב מאוד, אז כמו שאמרנו, באמת להתחזק באמונה. באמת ולזכור, השם ברוך הוא אוהב אותנו.
בורא עולם אוהב אותנו, ורוצה שנחיה פה באהבה, ונסמוך עליו, נסמוך עליו שהוא שומר עלינו בורא עולם, תן לנו אמונה. באמת, לכן חשוב מאוד לבקש אמונה, לבקש אמונה, לבקש אמונה, ולזכור, מי שיכול גם כמה שפחות להפחיד בחדשות, מה שחייבים לשמוע, בסדר, לשמוע, אבל לזכור שבאמת שזה לא יהיה החיות שלנו, שמקור החיים שלנו לא יהיה מהחדשות. שלא, לא, החדשות לא מנהלים אותנו. שומעים אולי פה שם לשמוע מה, מה בעולם כרגע מוליך פה בעולם אולי. אבל בסוף מה, כי מה יקרה? בעולם יחליט, לא החדשות יחליטו. ולא אף אחד יחליט, זה בורא עולם יחליט מה יקרה. בורא עולם יחליט מה יקרה. ושוב לזכור שהמציאות יוכל להשתנות בכוח האמונה שלי. יכול להיות שאדם אחד יש עליו איזה גזר דין. אחר שלום שיקרה לו משהו. אבל בכוח האמונה, כמו שאמרנו, הוא יכול לבטל את הדין. הוא יודע, אין פה דין, אין פה כלום. יש בורא עולם שאוהב אותי ודואג לי, וזהו, ויהיה לי רק טוב. אז זהו, אז הוא יודע שיהיה לו רק טוב, אז באמת יהיה לו רק טוב. באמת יהיה לו רק טוב. כי הבוטח באדוני, חסד יסובבנו. אין, זה חוק טבע, צריך לדעת, זה חוק טבע. מי שבוטח בהשם, לא יקרה לו כלום, 100%. 100% לא יקרה לו כלום. כי זה חוק, ככה בורא עולם ברא את העולם. מי שבוטח בו, זהו, לא, ותראה לדעת, לא משנה מה מצבו הרוחני. לראות שהבן אדם הזה רחוק מהשם בתכלית הריחוק, לא בחיים לא נלך תפילין, בחיים לא שבר שבת, בחיים לא עשה שום מצווה, אבל פתאום הוא שמע את השיעור, וקיבל אמונה, הוא מוגן! זהו, כי העיקר זה האמונה! מי שבוטח בשם, השם לא מאכזב אותו. השם לא מאכזב אותו, והשם, מה שנקרא, יש על מי לסמוך. זה לא פה איזה פצופצי קטן שבקושי יודע מה מעצמו מהחיים שלו. זה בורא עולם. מנהיג את העולם, עושה פה הכל, הכל באדם שלו, יש את המח שמולד. לכן, אחים יקרים, כדאי מאוד לכל אחד, באמת מומלץ מאוד, מומלץ מאוד, להתחזק באמונה. כי גם אדם שיכול לשמוע את השיעור והוא אומר, אני רוצה להאמין בשם. אבל איך אני מאמין בשם? הוא רוצה להאמין בשם, ושאר אחרי זה נהיה לו פחדים, חרדות, יהיה ככה. כי זה לא רק לוחצים הכפתור וחיים באמונה, זה עבודה. אבל לאט לאט, אז לכן, קודם כל, כמה שפחות לשמוע כפירות, כמה שפחות לשמוע יהיה ככה, יהיה ככה, יהיה ככה. ולשמוע, אדרבה, חדשות של אמונה. יהיה טוב, השם אוהב אותי, לחזור על השיעור הזה, לשמוע עוד שיעורים של אמונה, של עוד רבנים, לשמוע הרבה שיעורים, ללמוד ספרים של אמונה, העיקר והעיקר, מה, לזכור, רק דברים שמחזקים אותם באמונה אמיתית, שהשם טוב, יהיה רק טוב, ולא, בלי הפחדות. גם, לצערנו, יש גם רבנים שמפחידים, לא לשמוע שום רבנים שמפחידים. אין, אסור לשמוע רבנים שמפחידים. הם צדיקים, לא שם חשבים זזלים, אבל הכוח, הדרך שלנו זה הדרך של האמונה, שיהיה רק טוב, זה הדרך שלנו. השם רוצה שרק נזכור שהוא אוהב אותנו, והוא שומר עלינו, ויהיה רק טוב. בעזרת השם, אחים יקרים, מאחלים שיהיה רק בשורות טובות לכל עם ישראל. באמת, מקווים שנזכה לראות את הרחמים של בורא עולם. שנזכה לראות את הרחמים כפשוטו לפי ההבנה שלנו, שיהיה רק רחמים, ויהיה באמת כל הגאולה תהיה ברחמים, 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 באהבה עצומה. באהבה עצומה. בשבת סיפר מורנו ורבנו, הרב ארוש, שמשמור אותו, היה אחד הצדיקים הנסתרים בדור הקודם, רבי יהודה זאב לייבוביץ'. ידוע, הוא היה מראשי על המדבב בדור הקודם. הרב שלום, הוא זכה ככה להיות איתו קרוב אליו. ופעם אחת באחת הנסיעות שלהם, מקברי צדיקים, הם היו בצונץ' באחד מקברי הצדיקים, אז לילה שלם, הרב ארוש ישב ליד הצדיק. וכל הלילה הוא אמר, אבא לא אוסר על הילדים שלו. אבא לא אוסר על הילדים שלו. אבא לא יאסר על הילדים שלו. ככה כל הלילה, אבא לא יאסר על הילדים שלו. וכל אחד צריך להזכיר את זה לעצמו. אבא לא יאסר על הילדים שלו. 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 ובורא עולם הוא אבא שלנו, אז הוא לא יעשה לנו רע. מה אנחנו חושבים שבורא עולם? הוא מקדם את ארץ ישראל בכזה, ארץ ישראל, הכל בנוי ויפה ומתקדם ומתפתח ובני בתים, בניינים, מפעלים, כבישים, בשביל בסוף להזיק לנו? מה, אנחנו מפגרים? תגידו לי. אנחנו, מה, לנו שכל? כל העם ישראל, כל המצב הקידומי, כל ההתקדמות, כל ההתפתחות של ארץ ישראל, של עם ישראל, בשביל בסוף להשמיד אותנו? איפה השכל שלנו? איפה האמונה שלנו? איפה הטיפת דת? השם אוהב אותנו, ולכן אסור לנו לחשוב מחשבות שיקרה משהו. לא יקרה כלום. הכל יהיה טוב. הכל זה רק ניסיונות. זה המלחמה.
זה, צריך לדעת, בשביל זה באנו לעולם, להאמין או לא להאמין, זה כל הכוח הבחירה. זה הניסיון, להאמין להשם שהכל טוב, יהיה רק טוב, או להאמין לטבע, שיהיה מפחיד, ויהיה ככה, ויהיה ככה. ולכן, אין, נזכור את זה כל הזמן, השם אוהב אותנו, ויהיה רק טוב, ואבא לא עושה רע לילדים שלו. אבא לא עושה רע לילדים שלו, יהיה רצון שבאמת, באמת נזכה לראות את הארת פנים, ויהיה רק רחמים, וניסים, וכל השבועים יחזרו הביתה, כל החטופים, עוד הלילה, ויהיה ניסים גדולים, ומעזור שהם לא מלחמות, והעיקר הניסים, שיהיה בינינו אהבה, והאחדות בעם ישראל, שזה העיקר. זה העיקר, בסוף כל מה שקורה פה זה רק בשביל, העיקר זה אנחנו, העיקר זה שיהיה בינינו אחדות, יהיה בינינו אהבה, יהיה בינינו שלום. לא משנה דתיים, חילונים, חרדים, לא משנה מה. ונזכה באמת לחיות באהבה ושלום, ואחדות אמיתית, גמורה, בעזרת השם, בדרך לגאולה שלמה, בעזרת השם, ביאת משיח צדקנו ברחמים, גמורים, אמן, אמן, אמן.